הבוקר קמתי מוקדם, חיכיתי בתור, קיבלתי חלוק וצמיד מסולסל. באתי לסדום את החור, זה לא שטויות, זה כבר מתחיל להיות אצלי בלתי נסבל. אז אני מנסה לא להתרגש, אני מנסה להישאר רגוע, מחכה לניתוח השתלת לב פתוח, שיקח אותי עד בטוח, שירים לי את המצב רוח. מחכה לניתוח השתלת לב פתוח, שיקח אותי עד בטוח, שירים לי את המצב רוח. הרופאים אמרו שזה נקרה נדיר, אולי אפילו יוצא מהכלל, הם אמרו שזה יכול לקחת זמן, וגם צריך הרבה מזל. אבל אני מנסה לחשוב חיובי, מרים כוסית במקום להשתגע. אני מחכה לניתוח השתלת לב בטוח, שיקח אותי על בטוח, שירים לי את המצב. השתלת לב פתוח, שיקח אותי על בטוח, שירים לי את המצב רוח.